הביחד מאותגר די מהר על ידי זוגיות ועל ידי ילדים. החתונה הראשונה מתרחשת פה ב-1912 על שפת הירדן. אחרי החופה מתחיל ריקוד. הריקוד הוא ריקוד חסידי. בעלייה השנייה עוד לא מעיזים להחליף את המילים של הניגונים החסידיים. הריקוד נמשך עד 1 בלילה. ב1 בלילה הכלה הולכת לרפת לעבוד. ב-1913 נולד הבן הראשון. ואז שמואל דיין מחליט שזה לא הסיפור של החתונות, הוא גדול מדי. והוא מכנס את האנשים, והוא מציע לא להתחתן 5 שנים. כי הוא אומר, התוצאה היא ילדים, ואנחנו לא יודעים איך להתעסק עם זה, והקיבוץ מחליט, אין חתונות. אבל בדיוק אז מגיעה דבורה דיין, דבורה לפה, ומי ששובר את ההחלטה זה שמואל דיין. בוודאי. ומתחתן, וכשהוא מתחתן, נולד מוישה, הילד השני של דגניה, והאימא שלו אומרת, אני מקימה מטבח עצמאי. הופה. אז מופיע המנהיג הגדול של דגניה, הוא עלה לקומה השנייה, נפתח החלון, הפתיליה עף, והוא הודיע לה, את אוכלת בחדר האוכל, שזאתי ההחלטה, כל הקיבוץ אחראי עבור גידול הילד. פרשת הפתיליה המעופפת תגרום למשפחת דיין לעזוב את דגניה עם עוד כמה חברים ולייסד גרסה רכה יותר של שיתוף במושב הראשון, נהלל. דגניה מצידה תנסח בעקבות האירוע עוד כלל תקדימי. בכל חיינו מכניסים אנו קומונה, שואל בוסל, ובחינוך אנו סותרים אותה? הילדים הם רכוש כללי, הוא מצהיר, וחינוך כללי אנחנו צריכים לתת להם.